נפגשנו מנכ"ל של מכבי חיפה, אסף, ודיברנו איך אפשר לעזור לקבוצה שלנו לטוס, וככה דיברנו, ומכבי חיפה באמת רוצה לעזור לעמותה שלנו ולבסס ולעזור, כדי לעזור לנו לייצג בכבוד את חיפה, ותודה רבה למכבי חיפה, ואנחנו מקווים שנייצג את העיר בכבוד. הפגישה שלי עם אריות חיפה נערכה כבר לפני קצת למעלה מחצי שנה, והם פנו אליי בתור שגריר של מכבי בכדי לנסות לעזור להם בציוד, בהסעות, בתקציבים שאין להם, ונרתמתי לרעיון הזה, כי אני חושב שתרומה לקהילה ממדרגה ראשונה ולתמוך בקבוצה הזו ובשקטים, אני קורא להם השקטים הטובים, שאף אחד לא שומע אותם. אז אם אנחנו הצלחנו פה להיות הקול שלהם, קצת עם מכבי חיפה, ואולי מעבר לזה שירתמו עוד גופים לעזור לחבורה המופלאה הזו והשקטה הזו והמדהימה הזו, אז דיינו, ונקווה שבאליפות אירופה הם ייצגו את עצמם קודם ואת מכבי ואת העיר חיפה בצורה מכובדת, והלוואי ויחזרו עם גביע, הלוואי. לא רק תמיכה, זה גם נותן לך מוטיבציה להמשיך קדימה, שיש מישהו שדואג לך, מישהו שמאחוריך, ונתן לנו המון מוטיבציה להמשיך הלאה. בטח שיש לנו את מכבי חיפה מאחורי הגב.